יש לי שהם מיד שנייה, כי אני שמעתי אותם בתור ילדה. אז נתחיל מאלה, כי שמעתי אותם כשהייתי קטנה. ויותר ממקור אחד. עכשיו, קודם כל, זה היה שלמה ומיכאל ביחד. לא היה אפשר לדבר עליהם לחוץ, כי כל מקום שהם הגיעו בדרום אפריקה, הם הגיעו ביחד. אז זה היה כמו מקס ומוריץ. אתם מכירים את הסיפור? ואז נתי סיפרה לי שהם באו אליה הביתה והחליטו לתקן את האמבטיה. אז הם לקחו פטיש וככה דפקו, שמרו את האמבטיה. זה היה התיקון. רגע, זה... תימורים לא הספיק לנו. אחר כך, אמא שלי סיפרה שאם היה חתול והם היו באים, הוא היה מתחבא מתחת למקרר, ואז הם היו מושכים אותו עם הזנב ועושים לו ככה. אבא? אבא? זהו, אתה לא אבא שלה יותר. כן, מה, יפה. אני רואה שאתה מסתייג, אתה חושב שזה לא היה. אני לא ראיתי את זה, אמא ראתה את זה, אז בסדר, אבל זה יד רביעית ככה. יד רביעית. אבל בכל אופן, שולי, אל תעשה את זה עוד פעם. אוקיי, בסדר. אבא, אם אתה תצליח לתפוס חתול, לך על זה. מאוד לא תופס את זה. אם אני אשתמש בשיטות אחרות כבר. לינדה. עכשיו, בשלב יותר מאוחר, כשאני הייתי בתיכון, אז מיכאל היה בצבא, ופה ושם היינו ככה מסתובבים ביחד. פעם הלכנו לסרט, זה אני זוכרת, הלכנו לסרט התפוז המכני. סרט טוב. באמת סרט טוב. מה, אני רואה שאת בספק. זה סרט טוב? לא, זה סרט אלים מאוד, היה יום קשה, שרגיל. אני יכולה להגיד הרבה דברים, אבל הוא... בואו תזכרו רק שמקליטים, אז ננסה שזה לא יתערף יותר מדי. אפשר לערוך אחר כך. כן, עדת, אבא. אפשר לערוך אחר כך. אם אפשר, יותר... אז זהו, אז נסענו לתל אביב באוטובוס, וזה היה ככה, אני הייתי יותר צעירה ממיכאל, אבל ככה זה היה האחיין שבצבא. הוא שילם? מה? הוא שילם את הכרטיס. וואו, עכשיו אתה מתקיל אותי. ופה ושם ככה הוא הזמין אותי שאני אכיר חברים שלו, שנלך ביחד לחברים שלו, אבל אין לי מעבר לזה. זה היה נורא נחמד, הוא היה רוכב אלינו באופניים. הוא היה בא באופניים מרמת השרון עד רמת גן, ומגיע אלינו לביקור, זה היה מאוד נחמד. זה רמת גן או קירון? רמת גן. רמת גן ברחוב ביחד.